ולוג מצא היום... 3. יפה. אז היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אני וניקיטה עכשיו אכלנו ארוחת צהריים, ואנחנו רואים כרגיל משפחה מודרנית. אנחנו כבר בעונה חמישית, ואנחנו מכורים. מה יקרה כשזה ייגמר? וואי, לא רוצה לחשוב על זה. איפה בית הנייר? עונה חדשה. יצא עכשיו סדרה חדשה בנטפליקס, עם שחקנית שאני ממש אוהבת, ללי אספוסיטו. וואי, אנחנו חייבים לראות את זה. קוראים לסדרה שמיים אדומים. על מה זה בכלל? זהו, אני עדיין לא יודעת על מה זה. אם ראיתם, תגידו לי איך זה. אז ביום שני הקרוב, אז יש לי צילומים למשהו ממש מרגש. אני לא יודעת אם אני יכולה לספר לכם. אתם במילא תדעו. זה הולך להיות עם מישהי שאני מאוד אוהבת. בכל מקרה, מלא זמן שלא עשיתי גבות בשפם. אז אני נקה טיפה את הגבות, אני לא אשנה את הצורה או משהו כזה. ואני אוריד לעצמי שפם, TMI. בואו נתחיל בסבל. וואי, זה הולך להיות כואב. איך אני שונאת לעשות את זה. אני כאילו צריכה לסובב ולתלוש. טוב, אז אני סיימתי. ניקיטה עכשיו על המחשב, בדיוק סיים לערוך סרטון לערוץ שלו. כשאתם רואים את הוולוג הזה, הסרטון כבר עלה, אז כן, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. האמת שזה סרטון ביחד איתי. יש לניקיטה מלא סרטונים שהוא מגיב לכל מיני סרטונים אחרים. אז הרבה פעמים אני מתארחת אצלו, ואנחנו מגיבים ביחד, זה ממש כיף. אני אוהב כשאת מתארחת אצלי. אני גם אוהבת להתארח אצלך בחדר עבודה שלך. ובבית שלך. תודה שאתה מארח אותי. בבקשה. סתם, אני צוחקת. ואני הולכת לחדר עבודה שלי, טה-טה-טה, לארח אותך, ניקיטה? אתה רוצה להתארח אצלי בבית? יש אצלך איפה לשבת? לא. אז פחות. אוקיי, ביי. בכל מקרה, אני כאן לא כדי לסדר את החדר עבודה, כי כמו שאתם רואים, כבר סידרתי ואז בלגנתי מחדש. סתם, האמת שפשוט העברתי לפה כל מיני קופסאות שקשורות לחדר העבודה. יש בפנים כל מיני דברים שאני צריכה לפתוח. זה מיועד לעיצוב של החדר עבודה. אני אפתח את זה מתישהו, עוד לא. אז אני רוצה לסדר את המגירות שלי. כמו שראיתם, כבר סידרנו את כל המגירות איפור, אם אתם רוצים לראות. עשיתי לזה ולוג שלם שאני מסדרת את כל קולקציה את האיפור שלי. אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. עכשיו אני רוצה לסדר את המגירות האלה. הכל פה רנדומלי, לא קשור לחיים. טוב, לפחות כאן אני יכולה להבין שיש תיקים. כאן כל המוצרים לשיער, תכשיטים, אבל תראו איזה מבולגן זה. ומה התעודת זהות שלי עושה כאן? כאילו, אתם מבינים את הבלגן? במגירה הזאת יש כל מיני מחברות ומסמכים רנדומליים ובלונים. אתם רואים למה אני מתכוונת? תראו את הבלגן הזה. מחברות, כל מיני ציוד משרדי מבולגן, והמגירה האחרונה, לקים, בסמים, וזה נראה פשוט קטסטרופה, אני יודעת, פלוס קשה לסגור את זה, יופי. אני חייבת להודות שאין לי כוח, אבל גם כשאין לי כוח אני עושה דברים. אני אומרת לכם, הוולוג מצא הזה הולך לתת לי כל כך הרבה מוטיבציה, כי... הוא לא הפליץ, הוא פשוט הזיז את הכיסא. בגלל שהבטחתי לכם שאני אעלה לכם כל יום ולוג, אני יודעת שאני חייבת להספיק דברים, ובעצם גם שיהיה תוכן, וגם שאני באמת אעשה משהו. אני צריכה לעשות את זה גם כי פסח, ואני הבטחתי שלפני פסח אני אסדר את המגירות ואנקה אותן. האמת, אני אוהבת להתחיל מהסוף להתחלה. תגיד, גם לך יוצא? מה זה? אני אוהבת לערוך לפעמים ולוגים, להתחיל קודם מהקטעים האחרונים ולערוך אותם, ורק אז לערוך את ההתחלה. כן. גם אתה עושה את זה? לפעמים כן. יואו, לא יודעת למה זה הרבה יותר מספק אותי לערוך קודם את הסוף. כי את כאילו רואה את הסוף. כן. ממש! ואז כשאני כאילו חוזרת להתחלה, אני עורכת את ההתחלה, אמצע, אני מגיעה לסוף, אני כזה, אומייגאד, זה ארוך, איזה כיף! אני הולכת להוציא הכל מכל המגירות, ופשוט לשים על הרצפה, וואי, איזה בלגן הולך להיות כאן. מרגיש שמשהו כאילו נתקע שם. יש מצב. תבדוק אם יש שם משהו. טוב, נתקע משהו. כאילו אחרי המגירה, ואנחנו לא יכולים לפתוח את המגירה. אלכס מובנה שככה אי אפשר להוציא מגירה, אלא להבריג, אז ניקיטה יבריג. זה התוצאה כשלא מסדרים. שאלה מאיזה קומה זה נפל. כן, אולי זה בכלל נפל מהקומה למעלה, פתאום זה איפור. בוא נראה מה היה תקוע שם. וואו. מה? מה?
כל הכבוד, מיכל. או יותר נכון, ניקיטה, שעזר לי. בכיף, בכיף. מעכשיו אני לא מאמיסה יותר מדי בתוך המגירות, כי כשיש יותר מדי, אז בסוף משהו נופל לאחור, ואז ממש קשה להוציא את זה. זה כל מה שהיה במגירות, כמו שאתם רואים, מלא דברים שלא קשורים אחד לשני. אני קודם כל צריכה לנקות את כל המגירות מכל הלכלוך. טוב, בוא ננקה את זה. סיימתי לנקות את המגירות. אני פשוט רואה שיש כאן מלא דברים שאני לא צריכה. בקיצור, אני הולכת עכשיו למיין את זה לפי שומרת ולא שומרת. הדברים שאני לא שומרת, אז או שאני פשוט אביא לחברים, לאחיות שלי, או שפשוט אני אתרום. קפה, זה מתוק. טוב, אז כבר חשוך בחוץ, בוא נגיד לקח לי מלא זמן. בכל מקרה, זה מה שאני הולכת לשמור לעצמי, זה מה שאני לא הולכת לשמור לעצמי. אז כמו שאתם יודעים, יש לי מלא סקרנצ'יז, ויש כמה שאני לא רוצה לשמור, כי אני כבר לא משתמשת בהם. וכאן יש דברים שהם כבר לא רלוונטיים, נגיד, היה לי פה כרטיס זוגי לבית מלון, שזה פג תוקף ב-2020 בגלל כל הקורונה. יש לי כאן ריזיס, שזה פג תוקף ב-2019. גם הסוכריות המגילות האלו פגו תוקף מזמן. לא נורא, יש לי עוד פקק שבור. למה שמרתי את זה? כאן הבאתי לניקית הדברים, ללימודים שלו בזום. כמו שאתם יודעים, הוא לומד באוניברסיטה. פתקית של בת ים קטנה. כל מיני דברים שהוא יוכל לרשום בהם. תיקייה לאוניברסיטה. כמו שאתם יודעים, למדתי באוניברסיטה באריאל. תודה. בכיף. אז יש לי כאן 4 קולקציות שאני צריכה לסדר. הקולקציית בשמים שלי, הקולקציית לקים שלי, הקולקציית סקרנצ'יז וכל הגומיות, הקולקציית תכשיטים. קבלו איך הן מוכנות ב-3, 2, 1. טאדאם! אלו הבשמים שאני לא משתמשת בהם ביום יום, אז בגלל זה זה ככה, בתוך קופסה. אלו כל התכשיטים שהחלטתי לשמור לעצמי. כאן כל הלקים, סידרתי יפה. כאן כל הגומיות. כל הסקרנצ'יז הכנסתי לכאן. וכאן, אלו כל התכשיטים שאני לא רוצה לשמור לעצמי. מלא מלא תכשיטים שהיו לי מאז שאני ילדה קטנה, ואני כבר לא משתמשת בהם, אז בשביל מה סתם לשמור? אני בטוחה שהאחיות שלי ירצו להסתכל, לראות אם בא להן משהו מכאן. מה שלא ירצו, אז אני אתרום. וואי, תראו את ההבדל. אני חושבת שנפטרתי יותר מחצי מהקולקציית תכשיטים שלי. מטורף. השלב הבא שאני הולכת לעשות זה בעצם את כל הדברים שמסביב שהם לא חלק מהקולקציות שלי. אז אני הולכת בעצם למיין לפי קטגוריות. בינתיים, ניקיטה מכין לנו פנקייקים. לקחתי ביצים, שמתי סוכר, אבקת יפייה וקמח. משמש. הרבבתי. עכשיו אני הולך לתגן אותם, לשים את זה בפנים, את ריבת חלב. מגניב. ואז להדביק אותם מסביב, ואז יהיה כמו בטיק טוק. יו, מגניב. ימי. סידרתי הכל, ממש כמו חץ צבאית יצא לי. כאן יש כל מיני ציוד משרדי, כאן יש תיקים, ארנקים, כאן יש דברים רנדומליים, כאן יש לי כל מיני מסמכים, דפים לרואי חשבון, כאן יש לי את כל המחברות שאני כותבת בהן. דברים שאני בדרך כלל משתמשת בהם, כדאי שאני אשים למעלה. בואו פשוט נתחיל להכניס עכשיו את כל הדברים למגירות. זה נראה יותר מסודר מפעם קודמת, אבל זה עדיין לא נראה הכי מסודר. אני חושבת שאני אקנה בשי-אין. יש להם כל מיני אביזרי חסון וקופסאות כאלה שאפשר ממש לסדר בהם את כל הדברים. סיור באלקס שלי. כאן יש לנו את כל המחברות. אז כאן כל המסמכים שלי של העבודה. קולקציית התכשיטים והגומיות. יש כאן סקרנצ'יז. הלקים והבשמים.
הקטנים, כל הארנקים והתיקים, והמגירה האחרונה זה כל הדברים הרנדומליים. ניקיטוש החמודי, תראו איזה יפה לו משקפיים. תודה. לא, באמת, כל הזמן שאתה שם משקפיים, אני מרגישה כאילו אתה מדגמן לקרולינה למקה או משהו. יאללה, פום, פעם, כן, וואו, מהמם, דוגמן. הכין לנו כאן, איך קראת לזה? פנקיקים? לא, אבל יש לזה שם מיוחד? יש לזה שם משהו יפני, מדורי, ממד, לא, אין לי מושג. יש כאן מילוי של מרשמלו וריבת חלב. אבקת סוכר מעל. גלידת אוריאו. ושוקו כמובן. רצינו לנסות את הצ'יפס הזה, שהוא עשוי מחומוס. עם פלפל אדום, אומייגאד. כמו צדפה זה נראה. זה טעים. טעים. מאוד קריספי, מאוד. אני ממליץ, באמת. לא מרגיש חומוס אבל. לא, ממש לא מרגיש כמו חטיף רגיל. זה עשוי בארצות הברית. חשבתי זה עשוי פה. מבחן הטעימה לפנקיקים. פריטה. אומייגאד. זה אש. זה מאוד פלאפי כזה, ורח. מתוק, אבל לא בטירוף. יצא לך כמו בבנדיקט. רק שעל זה לא הייתי צריכה לשלם 30 שקל. בינתיים עוד לא הייתי צריכה לשלם על זה 30 שקל. מה? חכי. אתה רוצה שאני אשלם לך? אני אביא חשבון. מה, חצוף? מה, לך? וטיפים והכל, מה זאת אומרת? ממש לא. סליחה? אז את שותפת כלים. נו, זה ברור, אתה הכנת את האוכל. תדעי לנו למצוא איזושהי סדרת סרטונים שמלמדים על גורים. כאילו שנתחיל להתכונן, שלא נתחיל ללמוד כשיהיה לנו. רעיון טוב, יש דבר כזה בנטפליקס? אולי יש ביוטיוב תכלס. שילובי אוכל מוזרים. אומייגאד, יש רעיון. פנקק, שמה על זה, וואי, אני הכי כאילו מוזרה בעולם. גלידה, צ'יפס, אימאלה. קטן, ובוא נראה אם זה שווה. יאב! יצא מתוק מלוח כזה. טוב, מצאנו איזה סרטון ביוטיוב של איך לאלף כלבים. אוי, איזה כלב חמוד יש לו! אומייגאד! הכתפיים נתפסו לי מהבוקר, כואב לי. אני חושבת שזה בגלל שניקיתי וסידרתי מלא, אז הייתי צריכה כל הזמן להתכופף. כל דבר ניקית, ניקית. לא, זה בגלל שניקיתי, לא ניקיתה. אוי, לא שמעתי, אני זקר. אז עכשיו אני אלך למסאז'יסט. לא, כן, זה מכאיב. אוי, נו, סליחה. אתה רוצה לראות איך אתה עושה? כן. ככה אתה עושה. ככה אתה עושה לי. אבל לא באמת. כן, ככה אתה עושה. זה מחליק, זה מחליק, את אומרת. לא יכול. אולי אני צריכה לעשות מתיחות. שיעור ספורטי, מיכל. כבר ערב בחוץ, עוד מעט אנחנו נלך לישון. עכשיו נלך לישון. אמרתי חייבים לסיים את הוולוג, שאני לא אשכח, ואז אני אעשה לכם כזה מיכל בעריכה. היי, אז שכחתי לסיים את הוולוג. לא, מאמי, את לא. אם אהבתם את הערוץ, אז תעשו לייק, תשתפו אותו לחברים שלכם, תירשמו לערוץ הזה, תפעילו את הפעמון, ואם הגעתם עד לכאן, תרשמו בתגובות שוקו. אני ממש אוהבת שניקיטה זוכר את הטקסט, אני אומרת פעם הבאה אתה שר את זה. תמציא שיר. את רוצה שאני אסיף הדיחות פה מול כל הקהל? כן. אוקיי. יאללה. פינת הדבר הטוב. הפעם הולך לאוריה חמיאל. הדבר הטוב שקרה לי, ניצחתי בתחרות ארצית במדעים עם הכיתה שלי. וואו. יפה, כל הכבוד. איזה אלופים. שמי, זה פצצה. האמת שאני הייתי גרועה במדעים, אני חושבת שקיבלתי 70 או 60, לא זוכרת. אנחנו פעם אחת גם היינו בתערוכה במדעים. נראה לי גם ניצחנו. נתפס לי עכשיו במותן. או, נראה לי אני אפסיק לסדר דברים בבית. בסופו. בוא נעשה יום שלם, ניקיטה עושה כל מה שמיכל אומרת לו לעשות. לא יודע, לא נשמע לי כמו סרטון שאתם תאהבו. לא, אני לא אצפו בזה, אני אומר לך. תגידו כן אם בא לכם. לא, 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 מה אתם צריכים את זה? בואו נגיד את האמת. למה, אפשר גם ההפך, אפשר שאני אעשה הכל בשבילך. זה דווקא נשמע כמו סרטון פצצה. בסדר, אני לא מסכימה. טוב, אנחנו מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ביי ביי. ביי יוס.